אתם צוחקים כי כולכם רציתם לשאול את זה? מה זה? אז מה זה אומר בעצם להיות קרווניסט? זה אומר לפתוח את הארון במטבח אחרי נסיעה ולהיות מותקף פיזית על ידי צנצנת דבש, ולפתוח את הברז עם המרפק עם סבון בידיים ולגלות שדווקא עכשיו המשאבה נסתמה. לקשור את המקרר כשמתעוררות תחושות של פחד זה להגיד 200 פעם ביום. סולר. מהסולר. רגע, מהסולר. 200 ליטר. 200 ליטר. 200 ליטר. 200 ליטר. טלוויזיה יש לך? לא, אין טלוויזיה. לא, אין טלוויזיה. זה לקום בבוקר שעה מוקדם יותר כדי להספיק לשבת עם שכנים לקפה לפני שהולכים לעבודה. זה לשלוח לעצמך מיקום כדי לדעת איפה אתה גר בעצם עכשיו. זה לגלות שהאיתום מתעייף בדיוק, אבל בדיוק כשהתחיל הגשם הראשון. זה להדביק את התמונות לקיר ואת הפסלי יופי למדף, ולחנות באדמה יבשה שמתגלה להיות מאוד בעייתית ברגע שמתחיל להיות גשם. זה לחנות בזווית כדי למצוא את עצמך מטפס את האברסט לשירותים בבית של עצמך. מאיפה חשמל? יש לנו פאנלים סולאריים שצריך לנקות אותם כל כמה זמן מאבק, אחרת הטעינה שלהם היא לא אופטימלית. כמו שאתם רואים, אני צריכה לנקות אותם. מה עושים עם השירותים? יש טבליות כימיות ונראות ככה. אני לא הצלחתי לחיות עם האשמה של מה שזה סביר להניח עושה לכדור הארץ. אני אישית שמה חומץ וסודה לשתייה. הבעיה עם חומץ שהוא תוסס. קחו טיפ מאחת שהייתה שם. כן. קודם לשחרר את הלחץ ורק אחר כך להתיישב. יש בכלל קרווניסטים אחרים שיש להם שירותי קומפוסט, שזה נראה לי הכי טוב למי שיש את המקום. זאת המקלחת שלי. איך אני מחממת מים? יש לי קומקום. מחממת בו פשוט ליטר מים, שופכת פנימה, מערבבת עם היד. חוסכים מקלחות קצרות. ולשאלה, ההוקו מסקרנת את רוב בני האדם, טלוויזיה? כן, לרוב הקרווניסטים יש טלוויזיה. אני אישית לא אוהבת את הימצאותה של הטלוויזיה באופן קבוע, ולכן מדי פעם היא מחוברת, לרוב היא לא. מוציאה את עמדת הגז משימוש, מאחר ואני לא כל כך מבשלת את זה באמת. לא עקרוני ולא משמעותי בשום צורה. בוא נגיד, אם מרגש את הצורך להוציא אותה, אז אתה לא במקום הנכון. עכשיו אני באילת. הגעתי לאיזו מכבסה ציבורית שבה אני עושה כביסה. אני מביאה את האבקה שלי, את העטבים שלי. יש לי מתלה כביסה על הקרוון. אז מה שאני עושה בדרך כלל, אני שמה את הכביסה לחצי שעה. בינתיים אני מתפננת לי בבית בזמן שהכביסה נעשית. החתול הזה. לא, סורי. ניתן לכם 50 שקל ליום, 6 ימים מראש. סורי. גם זה קורה. לוקחת את הכביסה, נוסעת למקום אחר שאולי קצת יותר נעים להיות בו, תולה אותה. אם אין בהישג יד איזושהי מכבסה ציבורית,
אפשר להשתמש כמובן במכבסות רגילות למי שאין לו בעיה לשלם כסף, ואפשר גם לעשות כביסה ביד, זה גם אופציה. ימים של חורף, שאני לא יכולה לתלות כביסה בחוץ, אני מותחת את החוט הזה, ואז עליו אני יכולה להניח את כל הבגדים שלא התייבשו, ומתייבשים מהתנור. ובחורף לא צריך לחפש מאיפה למלא מים. אני עוברת בו טסט עכשיו, כולם באורות על הרכב. هي أوقات شات مساعد إلا أنا. נסעתי לאילת איזה 3 פעמים כבר. מה זה קרוון, לא? כן. חס וחלילה. כן, חס וחלילה. כמה זמן יש לנו? 6 שנים. יאללה, אמן ואמן שסיימנו עם זה. עברנו. במכה ראשונה. אין על חתיכי. אין על חתיכי. למה הם כאילו מהדקים סתם סיכות בכל מיני מקומות רנדומליים? לא הבנתי את זה. יצא לי כל כך הרבה פעמים לחזור לספר טיפולים הזה וכאילו לבדוק מה עשיתי, איפה, כמה עלה לי, טלפונים, חשבונית, לא משנה מה, או מתי החלפתי רצועת טיימינג, או מתי קניתי את הצמיגים, או מתי, לא משנה מה. זה אחד הדברים החשובים, ממש. טוב, אחר כך נכניס את זה פה. יאללה, איפה הנקודה הבאה? מה זה? אני ריבי עומד לעלות באוויר. נראה לי כאילו הולך להתפוצץ. הולך להתפוצץ, איזה לחץ הזה. וואלה, שלא התפוצץ עלינו. דודו! גבירותיי ורבותיי, שלום. אנו שמחים לארח אתכם בנסיעה זו טרנזיט 1985. צוות הנסיעה, שזה רק עידן כהן, אחראים להעברת הדגשים הבאים לטובת שימוש סביר בכלים שמסביבכם. אנא ודאו שבהגינה המוחלטת של הכלי, חוט נשיבת הרוח פונה לעבר השמשה בחורף כדי להימנע מטלטולים מיותרים, ופונה לאחד הצדדים בקיץ כדי לוודא שהרוח תיכנס עם כיוון החלונות. בהתעלי הכביסה במתלי הכביסה יש לפרוס את הכיסוי שנתפר במיוחד למאורה, הן בזמן גשם והן כדי להרחיק עיניים סקרניות מהלבנים שלכם. כשהאוויר עומד ובהיעדר מזגן יש לפרוס על החלון בד רטוב במעט, או לחלופין להתעטף באחד. ניתן להצטייד בשפריצר איכותי, להרטיב את הפנים מדי פעם או להיכנס לשטיף מהיר. במקרה של תקלה יש לדעת שמערכות התפעול ברכב מפוצלות, ולכן לכל דבר יש גיבוי שיאפשר תפעול עד התיקון. אל דאגה. בהיעדר רשת לחלונות, כדי להימנע מזבובים יש לפעול לפי ההנחיות הבאות. לקראת שקיעה יש לסגור חלונות. במידה והמצב מאוחר מדי, ניתן לרסס מים עם מעט תמצית וניל וקינמון, או שניתן להצית תערובת משומשת ויבשה של קפה שחור. הזבובים יברחו מהריח, וגם אתם. אלה הן ההנחיות. אנו שמחים שנסעתם איתנו ומקווים לראותכם שוב. עד הפעם הבאה, להתראות. הכל הפוך, המזרן, אני, הכל נרטב. נגמרו לי המים. ואני גם ככה על הקצה עם החשמל. הייתה לי נזילה גם, מקווה שהיא לא עשתה יותר מדי נזק.